היי, הסרטון הבא יהיה על הסדרות, אנחנו נראה חישוב ישיר, אז בוא נראה את התרגיל. התרגיל הוא חשב את הגבול n שואף לאינסוף של 2 בחזקת n בריבוע מינוס n חלקי 3 בחזקת 10n ועוד 5. כמה דברים שהופכים לי את התרגיל הזה ללא מיידי, ולמה אני עובר לחישוב ישיר? אז בואו נתחיל להבין. קודם כל, למעלה יש לי פה אינסוף בריבוע שזה אינסוף פחות אינסוף, אז אינסוף פחות אינסוף זה גבול בעייתי, אני צריך לחשוב עליו. למרות שבמחשבה אין בריבוע שואף יותר מהר לאינסוף, אבל אם אני לא במנה אז אני בבעיה. אני לא יכול ממש להשתמש בדומיננטיות, אני צריך לחשוב על משהו. ולעומת זאת במחנה זה עוד פעם חלקי אינסוף, אז אינסוף פחות אינסוף, חלקי אינסוף, בעיה. גבולות לא מוגדרים. אוקיי, עכשיו משהו שאני רואה שאני יכול לאסוף, בכל זאת יכול לעשות, זה לנסות להוציא פה גורם משותף n למעלה ולמטה n גורם משותף. זאת אומרת שכאן שזה יהיה n כפול n מינוס 1, וכאן שזה יהיה n כפול 10 ועוד 5 חלקי n. משהו כזה. למה עשיתי את זה? כי עכשיו ברגע שיש לי מעריך n פה, זה כמו שאני אשים מעריך n על כל הדבר הזה, אשים אותו פשוט, אשים כאן סוגריים ואשים מעריך n, ואותו דבר למעלה. אם יש לי מעריך n למטה ולמעלה, אני יכול להעביר את זה על כל השבר מעריך n. משהו כזה. מעולה. למה אני אומר שזה מעולה? כי סתכלו רק על השבר, בלי המעריך פה. בואו נסמן את זה לעצמנו. זה למעלה שואף לאינסוף, כי זה 2 בחזקת אינסוף פחות 1, שאינסוף פחות 1 זה אינסוף. 2 בחזקת אינסוף זה אינסוף. אז יש לי כאן אינסוף למעלה. למטה, בכלל אין לי גבול אינסופי, כי שימו לב, 10 ועוד 5 חלקי n שאין שואף לאינסוף, 5 חלקי אינסוף זה 0, אז למעלה במעריך זה 10, זה פשוט יוצא 3 בעשירית, אז זה יוצא למעלה אינסוף, חלקי 3 בעשירית, טוב, עכשיו אפשר להסתכל על המעריך, פה זה בחזקת אינסוף, אבל זה לא גבול לא מוגדר, אינסוף חלקי מספר, לא משנה שהוא גדול, זה אינסוף, אז זה יוצא לי אינסוף, חלקי מספר חיובי אני מתכוון, כן? אינסוף חלקי מספר חיובי זה אינסוף, אז יש לי פה בעצם אינסוף בחזקת אינסוף, ואינסוף בחזקת אינסוף זה כמובן לא גבול לא מוגדר, זה פשוט אינסוף. וזה מסיים לי את התרגיל, סתם חישוב ישיר. שיהיה לכם הרבה בהצלחה. יאללה, חתכתי.